היי זיוי, מה העניינים מאמי? כל הסדר, מה נשמע? שומע, חשבנו לעשות לך סרט, זה בסדר? אוקיי, אוקיי, יאללה, ביי. ביי. הוא מסכים, זה בסדר. אוקיי, אז תלחצי פליי. הסיפור הזה מתחיל כאן בבית קט, משפחת בשל, לא שגרתי, קצת משוגע. הבחור הזה שייך לכאן, אוכל וגדל, אולי קצת נסחף, האח הקטן את כולנו עקב ביד רמה, והוא לא מתבלבל, 3 בתים בקלות מנהל. זיו יקר, אוהבים אותך כל כך. זיו יקר, אוהבים אותך כל כך. משפחה נפלאה לרגליך, מלווה את צעדיך, מרחוק נדלק אור, אל תשכח, אנחנו פה מאחור. הזיו הזה, טוב שהוא כאן, מושיט יד לכולם, ספורטאי מצטיין, איזה נגן, עם צחוק מתגלגל, אתה לא מאורגן, שולחים לך ים אהבה, רואים אותך מתמלאים גאווה, תגשים משאלות, תכבוש את העולם, תצא